כולם רוצים את הפנטזיה, את הפנטזיה. כולם רוצים את הפנטזיה, את הפנטזיה. את הגוף המושלם, הנוצץ המשומן, ישר מהמסך הוא קופץ לי כל הזמן. איך היא מזיזה את הגוף, איך הוא שרירי וחסון. נראה שהם עלו על זה, מצאו את הפתרון. עלו על הנוסחה, את צריכה להתאמץ. יושב במחשבות ועוד שנייה כבר מתפוצץ. זה נראה כזה טוב, איך אפשר גם רוצה להיות הכי קול אבל להיות הכי חם. שופט את הספר לפי הכריכה, מסתכל על הקנקן אבל לא מוכן להניד אפף. במחשבות אתה אף לחלומות בהקיץ, בהן אתה משוויץ. קוביות בשישייה, בחורות בשישייה, שעושות לך נעים בגב כל שישייה. בן אדם, עצור, ריאליטי צ'ק, אתה יושב בחדר ריק. כולם רוצים את הפנטזיה, את הפנטזיה. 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 פותח את הטיוב, את הפיד, זה מפחיד. אז תגיד כמה באמת קשה להעמיד קבוצה של אנשים שכל אחד שם הוא מושלם. אותי זה קצת מוריד, אני אף פעם לא מושלם. אוהב את הסטריט, אני חזק בהיפ-הופ, אבל היום חייב להיות חזק בפוטושופ. לחתוך את הקצוות, לעשות להן קרופ. אומרים אל תעלה אם זה לא טיפ-טופ. מסתכל על הקליפ שבדיוק 2 דקות. מי ששם עבד על זה לפחות כמה שעות. שוכח שאני שוכח כמה עבודה וכמה רגעים מחזיקה תהילה. כי כולם רוצים את הגוף, כולם רוצים את החשוף, כולם רוצים את הבמה, כולם רוצים את הפנטזיה. כולם רוצים את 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 כולם רוצים את